עזרנו בשם אדוני עשה שמיים וארץ, יקון נחת רוח על יוצרנו, אמן כן ירצו נתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא יברך את כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות, יזכו לאריכות ימים, שפע ישועה וברכה, אמן כן ירצון. שיעור היומי תפרש ד', אדם לשון נדמה לעליון, לשון הקדושה בעלות האדם את נפשו האלוהית והרוחנית, האלוהית והחיונית, סליחה, הנפש החיונית היא בעצם הנפש הבהמית, היא מלבשת בדם האדם, וכל חיותה הם מהמאכלים שהופכים לדם. למה? כי המאכל נחלק לחמישה חלקים. החלק הזך ביותר הופך להיות למוח. ואחרי 21 יום הופך מאדום ללבן, וזה זרע קודש. אחר כך שלב אחד פחות, זה ללב. מתחלק ככה לחמש חלקים, כאשר החלק הכי פחות שבדם זה בכבד, זה חמישי, ומתחת זה, זה כבר פסולת, זה מתברר ויורד מאליו, ויוצא החוצה בפסולת. ולפי הזיכוך של המאכל בשלוש פרמטרים, קודם כל כשרות המזון, ברכות הנהנין, תחילה בסוף בכוונה, ואופן האכילה בדרך ארץ ולא בעלתה, אלא כאלת שולחן וכאוכל לפני מלך, אז הוא זוכה ליצור דם זך. מי שעוקב על השיעורים של ימי שני, אז דיברנו על זה במסלול של תיקון הנפש בכמה אופנים, איך יוצרים דם זך ומה המשמעות של זיכוך הדמים. ועכשיו זה נקרא נפש החיונית, שעיקר חיות האדם באה ממנה. נפש החיונית יש לה כאמור ארבעה כינויים, חיונית, בהמית, יסודית, טבעית. אבל כולם מוליכים למקום אחד, שהם עיקר חיות האדם. כי האדם הוא הנפש, והיא משתוקקת תמיד אל הנאות העולם הזה. ממילא היא מקבלת את החיות של דרך הקליפות. וזה אצל יהודי שהנפש הבהמית שלו מקליפת נוגה. אז קליפת נוגה יש בה 90% קליפה ו-10% טוב. יש לה גם קצת טוב כמו שבבריטניה פרק א' וגם מידות טובות שבנפש הבהמית. מצד הטבע של ישראל רחמנים בישנים גמלי חסדים וכו' שזה מהנפש הבהמית, טוב דנוגה. אבל גוי, אומות העולם, אצלם יש להם רק נפש אחת והם מגיעים לקליפות הטמאות. אז אין בעד טוב כלל, לכן אף פעם גוי לא יכול לעשות טובה ליהודים, לא נגוע באינטרסים אשר העניינים. וכמה שאדם יזדקח מהקליפה, אז גם הוא יתאהר יותר, הוא יתקדש יותר, הוא יזכה להערה והשגה יותר. כל אבלי העולם הזה הם מהקליפות, בפרט המאכלים, שיש בהם רק מעט טוב, כי מאכלים כשרים לא ינקים השלוש קליפות הטמאות, שאין בהם טוב כלל, אלא מקליפת נוגה. זה ההבדל בין מי שאוכל למשל אורלה חס ושלום, נכשל באכילת אורלה, וכאלו שזה שמה, זה ממש ג' קליפות הטמאות, זה מאוד מאוד קשה, גם אופן התיקון יהיה מאוד קשה, לצד מאכלות אחרות, שזה לא מגיע מקליפות הטמאות, זה יותר קל לתקן אותם, ולהפריד הקליפה שלהם יותר קל. והאדם צריך לברר את מעט הטוב הזה, שיש בהם קליפת נוגה, מעורב במעט טוב עם הרבה הרבה רע. ואדם צריך לברר את מעט הטוב הזה, מערד לברכות העניינים, כמו שאמרתי קודם, אופן האכילה, ועל ידי האכילה מתונה, רואים? גם כשרות המזון. זה תנאי שלישי. תראו, כמו שכתב רבנו מערכו, בשער רוח הקודש דף למדלת, גם אמר לי מורי זל, כי עיקר השגת אדם לרוח הקודש, תלויה ידי כוונות האדם, וזהירות בכל ברכות הנהנין. למה אפי שידע מתבטל, כוח אותם הקליפות הנחזות במאכלים החומריים, מדבקים בהם באדם האוכל אותם. והידע ברכות שעליהם, הנאמרות בכוונה, הוא מסיר בהם הקליפות הם. מזכך את החומר שלו, ונעס הזך, הוא מוכן לקבל קדושה, וזירה נימות בזה, גם מדי שמחה. אז גם ברכות הנהנין בכוונה, תחילה בסוף, וגם שמחה.
וזה שתי דברים שיתהפך העולם, לא כדאי לפספס אותם. כי בעולם הזה הכל מלא רע, אף על פי שנדמה לנו שהוא טוב, וידי בירורים מכונים אלו זוכים שהרע מסתלק וטוב נשאר, ואז מה קורה? מזדקך אור הנחש. אור הנחש נקרא בלשון הזוהר הקדוש משחה דחיביה. אור, זה מה שכתוב אצל רבי מאיר, ספרי דרב מאיר, כותנות אור נהפכו, כותנות אור, באלף ועברש, לא בעין ועברש, במקום אור של הנחש נהיה אור, כשאדם מתאר ומזכך את עצמו, זוכה למעלות גדולות מאוד, ועל ידי זה הוא זוכה למדרגות מאוד עליונות. ולבוש שיהן, מחשבה, דיבור, מעשה. אז המחשבה שלו מזדקחת, זה הסיבה שאצל צדיקים, פעמים תמצא שהמחשבה שלהם מהירה במהירות הבזק, לפי הזיכוך שלהם. גם המחשבה באופן מהירות המחשבה והזכות והדיבור שלהם, צירוף, ברור, חד, ואי אפשר להתבלבל. גם המעשים שלהם יפים, מהירים, בשלמות, כי שלושת הלבושים שלהם מבוררים מאוד. וכמה שאדם יהיה זך וקדוש וטהור יותר, אז גם יהיה לו אפשרות וברכה מרובה יותר. וכל כוחות הגוף כולן על ידי עבודתו של האדם, הוא מעלה אותם להשם לבדו. כלומר, על ידי שהאדם לא נותן לנפש הבהמית שלו זכות דיבור, והיינו שהוא לא נותן לה שום אפשרות לקבוע לו, לא בענייני כבוד, לא בענייני אכילה, ולא בשום דבר אחר, כמו שכתב בצור ירום, בחלק ה' פרק כ"ח, עמוד 206, שבעתניה עומד על הנקודה שאדם צריך להתייחס בעיקר הנפש האלוקית, וקצת להתעלם מהדרשות של נפש הבהמית. כמו למשל, אם גוי בא להפריד ולהטריד את האדם באמצע התפילה, היצעה היא לא לענות לו כלל. כך גם מנפש הבהמית יש דרשות, אבל אתה אל תענה לה. כדי שאני אתפנה, אני אסדר את זה. מה שהיא דורשת מחל לאכול, תגיד עוד מעט, לא עכשיו. וכך תדחה אותה עוד קצת, כמו שהילילה היה עושה, הילילה זה כן, כמו שבא בויקרא 4, עד שהיה רואה שהיא כמעט גובעת, אז היה עושה, אומר לגמול חסד, אם דעה לאובתה. הם מחשיב את גופו כזר, אני נותן לו, אבל בשליטה. רבי הרייס כותב שא' ב' של קדושה, זה כדי שאדם מגיע למצב שהוא יודע שהגוף בר שליטה, והוא שולט בכל תנועה שלו. יש אוכל ויש ברכה, אבל לא צריך לאכול. פעם בכמה זמן צריך לאכול, הוא יאכל, אבל לא מעבר לזה. כי אם האדם ייתן את השליטה לנפש הבהמית, מה זה נותן לסתרה אחרה לשלוט עליו? כנזכר הלל בפרקים למד ה' למד ז' באריכות. בפרק כ"ט הוא כותב חידוש עצום. הוא כותב שמה, שיהודי שמתפלל באמצע התפילה, פתאום באים לו מחשבות זרות. אז הוא אומר לעצמו, אתם מרוכזים איתי או עם שטויות? אין לכם הרבה ללמוד את זה, תנצלו את זה. תתעלמו. יהודי קדוש, הם באמצע התפילה, פתאום בא לו מחשבות זרות. אז הוא שואל את עצמו, מה זה מחשבות זרות האלו? אולי באמת התפילה שלו לא שווה כלום. הוא מתחיל לכעס כל מיני פינות של ייאוש. הוא אומר לא, פשוט, מתי זה באמת בעיה קשה? מתי שיהודי, היה לו רק נפש אחת, אם היה לו, אז אני אגיד, הייתה עם הקליפה. אבל הואיל ויש לו שתי נפשות, אז נפש אחת מצד הטוב, היא מושכת לטוב. ללוקות. ונפש מצד הרע והחומר היא מושכת לקליפה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? לחזק את עצמו, להגביר את הנפש האלוקית, הנפש הבהמית. וזה מעניין, כי זה מבט שונה קצת מרב צדוק, אבל זה ממש יפה. ושם כך השם ברא את האדם מן האדמה, ולא משאר היסודות, לא ברא את האדם מהמים, מהאש, מהרוח, כדי שיהיה טבוע באופי של האדמה. מה האופי שלה? מצד אחד הענווה, לכן בעלי יסוד האפר, הענווה היא במהות שלהם. יש להם הרבה הכנעה במהות שלהם. שיהיה טבוע באופי של האדמה,
צד אחד לשתוק ולקבל את המרות של נפש האלוקית. וזה חלק מאוד מאוד עדין הנושא הזה, עדין ביותר אפילו. למה שמסע את האדם מהאדמה? אז קודם כל, הטבע של האדמה, האפר, זה השתיקה והענבה. והענבה הוא כוח גדול מאוד, מאוד מאוד גדול. והיא מקבלת את המרות של נפש האלוקית. כי המים למשל המרעישים שהולכים לשפת הים, שום מטרה של הגלים, גם יש להם תרעומת. האפר הוא סובל הכל. כולם דורכים עליו, בסוף הוא דורך על כולם. דורכו בענבה, אורך באחי. מקבל הנהגה. אז גם האדם בטבע שלו ככה, אותו דבר גם מצד שני יסוד האש, שורף, אז האש שורפת שם את הרעה של הבערה, רוח מרעישה מאוד, אבל אדמה לעולם שותקת. בנוסף לכך אומר המהר"ל שהגוף נוצר מהאדמה, כשאדם ילמד להתנהג עם האופי של האדמה. אדמה לא בטלה לעולם, כל מה שעוברת, היא מוציאה כוחות חדשים שחבויים בחוצה. תזרע גרעין באדמה, תשקיע אותו זמן קצר אצלך, שפע גדול משם. למה? כי הטבע של האדמה שיש בה המון כוחות חבויים. ללמדך שמי שידע לשתוק ולקבל בהכנעה כל מה שבא עליו, הוא מכפיל כוחות בקנה מידה שלא נתפס. כשבאו לארץ, אז היו מוצאים כל גרעין שחיטה 17-18 גרגירים. היום מכל גרעין מוצאים שזורים באדמה בארץ ישראל, 3,400, 3,500 ל-3,600 גרגירים. תראו איזה פערים. ואני פעם שאלתי את הדבר הזה גם ראש מועצת החיטה. אמר לי מדויק. אמר לי לא עוד, לא זה, רק אמר לי גם כל טון שלנו, של ארץ ישראל, אנחנו מייצאים, מקבלים עליו בין 5-7 טון שחוץ לארץ. חיטה טובה משובחת, אנחנו מקבלים על כל טון שלנו, בין 5-7 טון שלהם. כאילו הוצאנו להם 1,000 טון, מקבלים ב-5,000-7,000 טון. שחיטה. תראו מה זה חיטה של ארץ ישראל. למה? אדמה מבורכת. למה היא מבורכת? כי היא מחביאה הרבה הרבה כוחות עליונים בקרבה. אז מה המסר? אדם לשון נדמה לעליון, גם לשון האדמה. אז שהוא גם מצד אחד יודע להידמות לעליון. מצד שני הוא יודע גם לשון האדם האפר, אז הוא זוכה למעלות גדולות מאוד. זה יסוד של האדם. להוציא את מה שנזרע בתוכו מהכוח אל הפועל. הרי נברא מהאדמה, הקדוש ברוך הוא נטע בתוכו נשמה טהורה, שהיא חלק אלוה ממעל, ועליו מוטל לסייל הנפש האלוהית, להצמיח פירות רוחניים משובחים. פירות משובחים זה מצוות ומעשים טובים. והידי כך עולה למדרגה עליונה יותר. בעיינו שעושה מהאדמה, שהוא חומר יותר גס, אדמה לעליון. שכן מילה אדם גמטרי 45, שעבה ברוך הוא מילוי אלפין, גם 45. איך זה יוד, יוד ובדל את זה 20, א' א' זה 6, ו' א' ו' 13, ו' א' 6, זה הכל 45. שאדם צריך תמיד להידמות לקונו. כי זה תכלית ההשתלשלות העולמות. מה שעולמות השתלשלו מדרגה למדרגה מהעולמות עליונים יותר, לעולמות תחתונים יותר, התכלית היא בשביל העולם הזה. שבו יהודי יכול לפעול בעבודת השם שלו כל ימי חייו. התקפר על הסתרה אחת, נשבור את הקליפה, תצרה שלו, ועל ידי כך שהוא עומד בניסיונות ושבר את התאוות שלו, נעשה יתרון האור מן החושך, שבשבירת החושך, בשבירת התאווה מתגלה האור, וזה העבודה שלנו בעולם הזה. כי בעולמות העליונים אי אפשר לעשות את העבודה הזאת, שם אי אפשר לכפות את הסדרה האחרונה. כמו יש דברים שרק כאן אפשר לעשות. לכן צריך לנצל את הזמן בעולם הזה. לכן אסור לבזבז את הזמן הזה. אם יום אחד תפספס אוכל, לא נורא, אז לא אכלנו, לא קרה כלום. להשענו, לא נורא, לא קרה כלום. ואסור להפסיד עבודת השם. אסור להפסיד שום שלב עבודת השם. סיכום, מאור הגנוז. חיות הנפש שבאמית היא מהמאכלים.
והנה חיות המאכלים הקשרים עם קליפת נוגה, וכאשר יהודי תופס את המאכלים בלא יושב הדעת, מכניסם לתוך פיו, קליפת נוגה נכנסת לתוך גופו, מרחיקה אותו מהבורא יתברך. ולכן עלינו לדעת ששעת אכילה, שעה שעובדים בה את השם יתברך. כאשר יהודי זוכה לגשת אל האכילה, בתוך מדינות, חיות הנפש שבאמית היא מהמאכלים, והנה חיות המאכלים הקשרים עם קליפת נוגה. כאשר יהודי תופס את המאכלים בלא יושב הדעת, ומכניס את זה לתוך פיו, קליפת נוגה נכנסת לתוך גופו, מרחיקה אותו מהבורא יתברך. גם זאת ועוד לפעמים, במאכל מגולגל או חלק רע, ואז יכול לטמטם ליבו של אדם ולהפך אותו מטוב לרע, או מגולגל בו חלק שלא נתקן, ועל ידי הברכה יכול להתקן. זה הסיבה, אמר אורחיים הקדוש, ויאבא משבוע, שפעמים רבות תרבחו ישיבו אברך, לומד מאותו ומתעלה, ממש שקדן גדול ועילוי גדול, פתאום נאטם ליבו ונופל ונהיה כמו חילוני, כמו גוי גמור. זאת אומרת, איך היה ממש צדיק, מי הפך את ליבו מטוב לרע? שהוא אכל מאכל שהיה בתוכו גלגול רע של רשע, ולא בירך, הוא בירך לא בכוונה. ואז גרם נזק גדול, שהנפש של הרשע נתפסה בו, ונהיה רשע כמור. לפעמים יש משהו אחר, שמובא בגלגולים, שאדם נפטר על בית עולמו, וחייב כמה דברים קשים. ואפילו גיהנום לא מוכנה לקבל אותו בגלל כמות האבונות שלו, ואז גם עובר כף הקהילה, ואז מגלגלים הנשמה שלו באיזה חי, איזה עוף למשל, והרוח שלו מגלגלים בצומח, באיזה ירק, באיזה חסה, איזה עגבניה, משהו, והנפש שלו מגלגלים באפר, ומזמנים אותו עלי חסה שהרוח שלו נמצאת, עם גרגיר האפר של נפש שלו בתוך החזה. גם שתפו אותה, גרגיר האפר תקוע שם איזה חור, עם איזה רגל של עוף, ששם נמצא נשמה שלו. והידי שיברך בכוונה, מתקן הנפש הרוח נשמה של אבא שלו, של סבא שלו. ואז הוא יכול לתקן אותו ולהכניס אותו לתיקון שלו, למעלה. אבל אם הוא לא מברך בכוונה, אז הוא מוריד אותו עוד יותר למטה. לכן תראו בגמרא פסחים מ"ט, הגמרא אומרת שמה דברים קצת קשים, כגון המארץ אסור לו שיוכל בשר. למה אתה חושב זה כזה קל להיות מגולגל 40-50 שנה בתור פרה? הרי הוא יודע שהוא היה בן אדם, הוא גם יודע מי הוא היה ואיפה הוא גר, וכמה פעמים הוא היה אדם, היה 6 פעמים אדם. היה 6 פעמים בן אדם. ואיפה הוא גר, באיזה דור הוא היה, ולמה, ומה הוא חטא, מה הוא פספס שצריך לחזור בתור פרה. וכבר זה גלגול ה-11 שלו בעולם. 6 פעמים כאדם, אחר כך הוא ירד, ידאג, ולא הלך, ועוף לא הלך, וכבש ולא הלך, ועוד זה ולא הלך, ועוד זה ולא הלך, עכשיו הוא נמצא ברפת. אז אתה רואה פרה, והוא באמת ידע בדיוק מי הוא, ומה הוא, ולמה, וידע הרבה דברים. יש לו צער גדול. אז אם אתה מכוון על האכילה הזאת לשם שמיים, כוח האכילה הולך לומד תורה, מתפלל, מקיים מצוות, עושה צדקות, חסדים, מברך בכוונה שהכל, מזונות, עץ, המוציא, ברכת המזון, אתה עושה איתו חסד. אבל אם לא, אתה עושה נזק גדול. לכן תמיד תראו כלל ברזל. אם אדם אוכל בקדושה ומברך בכוונה, אחר כך יהיה לו התעוררות בלימוד תורה, אם מוכין דגדלות, רחבים מאוד. אבל אם הוא משחרר את האבות וחומר, אז הוא נופל עמוק עמוק. ואחר כך בא לו מיד סימן, שינה, עייף. למה? כי רוח השם מסתלק ממנו. אז מה לא יאכל? בטח שיוכל. אבל בקדושה, בדרך ארץ, יברך בכוונה. רבי אליעזר פאפו עליו השלום מוסיף, גם יכוון לגמול חסד עם הנשמות הקדושות שמגולגולות במאכל. בית עלינו לדעת ששעת האכילה, שעה שעובדים בה את השם יתברך. זה לא צחוק, כמו שהם מתקנים את הנפש מאוד בתענית, יותר מתענית פי 2 ואולי פי 100, אפשר לתקן על ידי אכילה בקדושה. יש מאמרים נוראים של רבי יעקב וחצירה בדבר הזה. כאשר ידי זוכה לגשת על אכילה מתוך מתינות, ושוודת, ולא מתוך הלעתה,
לפני ברכת המזון, לאחריה, לאוכל במתינות, ברוגע, בשמחה, גם לא צריך שיחה בטלה באמצע, ואם ידע לכוון גם קצת, כוונת תורה לשם שמיים, זוכה להפריד את החלק הרע שבמאכל, ונשאר רק חלק טוב, חלק טוב. ידע שאלה שהחיים בכוונות ממש, בפרט באכילה, אף פעם לא יבוא להם עייפות אחרי האוכל. לא נתפס להם הרע שבמאכל, רק הטוב. יש בה גם גמרא שמה שפעם רבה, רב חסדא, היה איזו קושייה גדולה, אמר, עד לאכילין הביס רשמינא דתורה. אני לא יכול לתרץ את הקושייה הזאת, אלא עד שאני אוכל בשר שמן של שור. אז מה העניין בזה? מה, בשר של שור זה מה שיעזור לך לתרץ? אז פעם שמעתי אחד מהחברי המקובלים, הרב משה שהזכיר, שמה העניין? כל אדם, כל דבר לפי הגובה שלו בשור שלו, שנפל, נפל למטה יותר. אומר, הרב חסדא שמואב, בעל הממרה, הוא הגיע לכזו קושייה גדולה, יצר בשר שמן ששור, כמובן הוא צריך עוד חלק נשמה נוסף לברר, לחבר אליו כדי לזכות למשוך תירוץ למהלך. אז על ידי שהוא יאכל בשר שמן בכוונה טהורה, אז הוא יצרף עוד חלק נשמה, שהיא נשמה גדולה מאוד שנפלה עמוק, הוא ירים אותה ודרכה יוכל למשוך תירוץ למהלך הזה. למרות שגוף האדם מורכב מארבעה יסודות, יש רוח, מים ואפר, עיקר שמו של אדם זה השם האדמה. למדו את תפקידו. כמו שהאדמה דרכה לגדל ולהצמיח מה ששתלו בה, כך תפקידו של האדם להוציא את הרוחניות שטבועה בתוכו החוצה. זה ידי כך שאדם מעלה את החומר ואת הקדושה. גם אדם לשון אדמה ולשון אדמה לעליון. מצד האדמה זה ביטול והכנעה. מצד אדמה, אדמה לעליון, להיות תמיד דבק בהשם יתברך. זה גם הסוד של המקווה. של תמיד להיות דמה לעליון. הרחבנו בזה הרבה בחלב הארץ חלק ה' קצת דבב גם. יהודי צריך לסמוך על כך שהשם יתברך ברא אותו ושלח אותו לעולם הזה, כי רק כאן בעולם הזה יכול להכניע את הקליפה וגלות אותו יתברך בעולם. למעלה הוא לא יוכל לעשות את זה. אז כל מה שאדם יוכל לעשות בעולם הזה, כדאי שיזכה ויעשה את זה בעולם הזה. יזכה לעשות נחת רוח לפניו, אמן כן ירצה.